ואני באה במטרה לחזק את ידיך על זה שעשית את כל המהלך הזה, את כל המבצע הזה, ויתרה מזו, הבית של ההורים שהם יצאו על הרגליים מכל ההריסות האלה, שמחר באים והורסים לנו את הבית הזה, בית שגדלנו בו. זה משהו שאי אפשר לתאר אותו. אני מודה לך באמת, אני מודה לך על הכל. תעזור לך בכל. הם יצאו, הם כלום. אותו דבר פה, על המזרן הירוק הכחול, הבחורה שכבה, כל השישה שהיו בבית, שירדו לממ"ד, כמוני כמוך יצאו, קצת מורשים, כולם בחיים, כולם עוברים. כמה דירות יש כאן שנקבעו בעצם? יש לנו כרגע בבתי מלון 300 מפונים. עושים לך? כן. יש לי מילה רעה אחת, מספרות, כולם. תקשיב, הפעם. לא עובד? ואני אעזור לך באופן אישי, אבל לא רק לך. קודם כל לעזור בכל מה שניתן, יד רחבה, והכי חשוב אמרת את זה, לקצץ בבירוקרטיה, יד מהירה. כדי שנחזור לבנות כאן, זה תפארת. אבל אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, אז אני רואה את ראשי הערים שלנו, אני רואה את התושבים שלנו, את האזרחים שלנו, באמת לתפארת מדינת ישראל. לתפארת מדינת ישראל ולתפארת בין העמים. עוד שנה, בצד נשמה, חשוב. יש פה באמת עבודה מדהימה, ואני פשוט גאה באזרחים שלנו, בעם שלנו.